On behalf of everyone at the school, we welcome you to Schechter. There are so many people who are so excited to welcome you. שלום גם לגננת, ושיהיה לנו יום נפלא. שלום גם לגננת, ושיהיה לנו יום נפלא. שלום ענת, שלום יובל, שלום ליאת, שלום מיכל, שלום יניב, שלום יעל, את פני הבוקר נקבל. שלום ליאור, שלום אלדד, שלום גלית, שלום גלעד, שלום יותם, שלום מתן, שלום לכל ילדי הגן. שלום, שלום ובוקר טוב, נשיר